שלום, קוראים לי יונתן, אני בן 18, בוגר ארגון לפיתוח מנהיגות ליד ושינשין בשנת השירות החלוץ בבאר שבע. אני מניח שרובכם שמעתם מהמבוגרים בחייכם את המשפט: אתם דור העתיד, אתם תתקנו את הטעויות שהדור שלי עשה. אני טוען שהחזון שלנו בתור תנועה והשאיפה שלי באופן אישי היא שאנחנו לא נגיד את המשפט הזה לדורות שיבואו אחרינו. רבים הישראלים לאחר סיום התיכון מתחילים להתקבע במסלול חיים של צבא, אוניברסיטה, עבודה, אם אפשר רווחית, משפחה, ושם בערך נגמרות השאיפות. המטרה שלנו בשנות השירות והמכינות היא לשנות ולעשות משהו מעבר, שגם אחרי הצבא או במהלך הצבא נשפיע, נוביל שינוי, נקדם את החזון שפיתחנו במהלך החיים שלנו ונהפוך אותו למציאות. המדינה שלנו זקוקה לאנשים שיהיו פעילים ולא רק ידברו. לא אנשים שכבר בגיל 40 מבקשים מהדור הצעיר לתקן את הטעויות שהם עשו, אלא אומרים, עשינו 1, 2, 3 עכשיו, ואנחנו מתכננים לעשות 4, 5, 6 בעתיד. בשנת השירות בחלוץ אנחנו מתנדבים ומכירים מגוון רחב של אוכלוסיות בחברה הישראלית. אנחנו מקדישים שנה שלמה לטובת עזרה לזולת. אבל בנוסף, אנחנו מבינים דרך המפגשים מה הצרכים והרצונות של אנשים שונים במדינה שלנו, על מנת שבעתיד נדע לשלב את החזון האישי עם הצורך האמיתי של העם. העם שלנו צריך ומבקש שלום כבר 2 אם לא יותר. שלום פנימי ושלום עם הסובבים אותנו. בשביל שלום פנימי בין חלקי העם צריך מנהיגים טובים, מנהיגים שיודעים לקחת אחריות, לנהל שיח בונה, לצאת לשטח, לראות את תומכיהם וגם את מתנגדיהם, לדעת לקרב בין אנשים. לצערי, רוב המנהיגים שלנו כיום רק מפלגים את העם. בשביל שלום פנימי צריך מדינה בטוחה באמת, ולא מדינה שרק חושבת שהיא בטוחה. העם שלנו כבר למד על בשרו מה קורה כשהשקט הוא רק קונספציה. יצחק רבין, זיכרונו לברכה, אמר, ידנו תושט תמיד לשלום, אך אצבעותיה יהיו תמיד על ההדק. בשביל שלום עם הסובבים אותנו צריך לעבוד קשה, צריך לפתוח את הראש ולראות את הסיכוי לטוב במקום שנראה שיש הרבה רע. התקווה שלי היא שעם ישראל לא יוותר על השלום, זה הפנימי וזה החיצוני, שיהיה מקום לקושי של משפחות החטופים שחזרו ואלו שאנחנו עדיין מחכים לשובם, לחיילים שנושאים צלקות בגוף ובנפש, לפחד של הציבור החרדי מלאבד את דרכם בצבא ולרצון לשוויון בנטל. אנחנו צריכים לראות את הטוב ולהבין את מגוון הצדדים בחברה הישראלית, כי זאת מנהיגות אמיתית, כזאת שנותנת מקום למגוון דעות ומנסה להגיע לפתרון הטוב ביותר לשני הצדדים. הדרך לעשות את כל הטוב הזה היא לפעול, לא ללכת במסלול החיים הרגיל, להיות אקטיביים ולא פסיביים שרק מתנהלים על מה שרע. יש לנו את הכוח להגיד מה חשוב לנו שישתנה, וקיבלנו שנה שעוזרת לנו להיות אנשים שמשנים את העתיד. אנחנו כרגע בתקופת הכשרה, כל אחד במקום אחר במדינה. כך אנחנו הופכים לשגרירים של העם שלנו בעתיד. תפקידנו ללמוד על עמנו, להתפתח ולפעול לשינוי שאנו רוצים. כל אחד הנוכחים פה יכול עכשיו וגם בעתיד להיות נקודת אור בתקופה חשוכה בחברה הישראלית. כל מה שצריך זה להאמין ולפעול למען השלום, בעמנו ועם שכנינו.